כשאני מדבר על איום על עתיד החיים כמו שאנחנו מכירים אותם על פני האדמה, אני לא מתכוון, היום אנחנו כבר אחרי הערכת המצב החמישית של ה-IPCC, אני לא מתכוון להגיד בזה שכל בני האדם במהלך המאה ה-21 יהרגו בגלל משבר אקלים. אני כן מתכוון להגיד שמיליונים רבים של בני האדם ימותו בגלל משבר האקלים, שאזורים שלמים של כדור הארץ יהיו בלי חקלאות כמו שהם קיימת היום, ושהם מאות מיליונים של בני אדם יצטרכו להימלט מהמקומות שבהם הם חיים ולחתור לקיום במקומות אחרים שמאחורי חומות, מאחורי חומות גבוהות ינסו להמשיך ולהתקיים. משבר האקלים שהתוצאה, הסיבה שלו היא חברתית כלכלית, גם הצורה שלו תהיה חברתית כלכלית. אני מרצה לא מעט על משבר האקלים, גם כחבר כנסת עדיין מזמינים אותי להרצות על הדברים האלה, זה נושא שהתעסקתי בו בפוסט דוקטורט שלי לפני יותר מ-15 שנים או יותר מ-10 שנים, וכשאני מדבר עם קהל ישראלי על משבר האקלים, אני שואל אנשים איך נראה משבר האקלים בישראל, אנשים אומרים לי כן, שינוי בדפוס המשקעים. זה נכון, יש אצלנו שינוי משמעותי בדפוס המשקעים, החורף הישראלי נראה מאוד שונה מהחורף של ימי ילדותי. אם בחורף של ימי ילדותי החורף היה תקופה שבה השמיים בדרך כלל היו מעוננים והיה מדי פעם יורד גשם, החורף הישראלי העכשווי הוא נראה כמו קיץ, חוץ מכמה ימים שבהם יש מתחי גשם מאוד, או לפעמים גם שלג, מאוד מאוד קשים. השינוי הזה הוא שינוי שאנחנו יודעים להסביר אותו בשינוי הדפוס האקלימי של מזרח הים התיכון, ואנחנו יודעים להסביר אותו, ולכן כולם אומרים הנה השינוי בדפוס המשקעים, זה הביטוי הבולט ביותר של משבר האקלים בישראל. התשובה היא זה לא נכון, זה ביטוי של משבר האקלים בישראל, אבל זה לא הביטוי הבולט ביותר של משבר האקלים בישראל. הביטוי הבולט ביותר של משבר האקלים בישראל נמצא 700 מטר מפה, כשהולכים לכיוון תחנה מרכזית הישנה ורואים את אלפי האריתראים והסודנים שברחו לפה ממזרח אפריקה, מארצות שבהם בצורת בתחילת המאה ה-20 הייתה משהו שקורה אחת ל-10 שנים, היום זה משהו שקורה אחת ל-2. ואז כשיש הידלדלות מוחלטת של החקלאות, יש מלחמות על משאבים ומלחמות שבטיות וקטסטרופות פוליטיות וחברתיות, בסופו של דבר בבסיס נמצאת בעיה סביבתית מאוד מאוד קשה. אז אנחנו מדברים על הסתירה השנייה של הקפיטליזם כסתירה שבין המערכת הקפיטליסטית שגדלה כל הזמן לבין גבולות יכולת ההכלה של כדור הארץ. ומול המערכת הקפיטליסטית הזאת זה לא פלא שהחשיבה הסביבתית מייצרת אלטרנטיבה שהיא סוציאליסטית במהותה, למרות שהיא לא סוציאליסטית בשמה. החשיבה הסביבתית מדברת על קיימות, על sustainability, על מודל אלטרנטיבי למודל הקפיטליסטי של לייצר יותר כדי להרוויח יותר. והמודל של הקיימות בעצם אומר אנחנו צריכים לייצר את מה שהסביבה שלנו מאפשרת לייצר ולחלק בינינו בצורה הוגנת את מה שאנחנו מייצרים. אם כן, החשיבה הסביבתית כשהיא הולכת למסקנות התיאורטיות שלה עד הסוף הופכת להיות לחשיבה סוציאליסטית ומרקסיסטית. אני אומר תמיד שבמאה ה-21 האדום חייב להיות ירוק מאוד וגם הירוק חייב להיות אדום מאוד. האדום הירוק זה בעצם הצבעים של המערכה הגדולה לשינוי החברתי והסביבתי במאה ה-21, שהיא לא רק מערכה בדיוק כמו שמרקס הבין אותה, היא לא רק מערכה להצלתו של הפרולטריון או של מעמד העובדים, אלא היא בעצם מערכה להצלתה של האנושות.
הברירה ההיסטורית שרוזה לוקסמבורג מסמנת בתחילת המאה ה-20, אקטואלית עוד יותר בתחילת המאה ה-21. זה סוציאליזם או ברבריות. כי משבר סביבתי בהיקפים ובממדים שאנחנו הולכים לחוות לאורך המאה ה-21, זה בעצם מלחמת הישרדות, שבה החזקים והעשירים יילחמו כדי מאחורי חומות גבוהות לשמור על חייהם. אבל זאת תהיה ברבריות, מכל בחינה שהיא. אז אני מקווה שבשלב הזה אתם רואים את החיבור העמוק שקיים בין מרקסיזם וסביבתיות, בין האדום והירוק, מבחינת הניתוח. בואו נדבר על הפרקטיקה. וכשאנחנו מדברים על הפרקטיקה, תרשו לי לעבור מהזירה הבינלאומית לזירה הישראלית. התנועה הסביבתית בישראל התחילה ממקום אחר לגמרי. התנועה הסביבתית בישראל, כמו שאתם יודעים, התחילה בשנות ה-50 המוקדמות, מהמאבק להגנת הטבע. החברה להגנת הטבע שנוצרה בתחילת שנות ה-50, התאפיינה בתפיסה מאוד דיכוטומית של טבע שאנחנו צריכים להגן עליו מול הפיתוח שממנו אנחנו צריכים להישמר. והמודל שלה היה מודל של הגנת הטבע או שמירת הטבע. ההישג האולטימטיבי של סביבתיות מהגל הראשון היה כמובן שמורת הטבע. מה זה שמורת טבע? שמורת טבע זו טריטוריה, פיסת טריטוריה שהצלחנו לשחרר אותה או להציל אותה מבין מלטאותיו של הפיתוח. התפיסה של שמורת הטבע מצד אחד היא תפיסה מאוד מקסימליסטית, כי באותה פיסת טריטוריה משוחררת לא ניתן לשום סוג של פיתוח להיכנס. אבל בעת ובעונה אחת התפיסה הזו היא גם תפיסה מאוד מינימליסטית, כי על העולם שמחוץ לשמורת הטבע אין לה שום דבר מה לומר. כשאני הייתי ילד תל אביבי בשולי החברה להגנת הטבע, והייתי בשולי החברה להגנת הטבע, לחברה להגנת הטבע היה מה להגיד לי, אבל לא על החיים בתל אביב. החברה להגנת הטבע היה לומר לי, קח מקל, קח תרמיל, בוא איתנו. אתם מכירים את זה? בוא איתנו לגליל. כן. החברה להגנת הטבע, אגב, אף פעם לא אמרה בוא איתנו לגליל, היא תמיד אמרה בוא איתנו למדבר. כי הסביבתיות הישראלית תמיד הסתכלה מזרחה ודרומה אל הנגב אל המדבר, והלכתי איתם למדבר ובאמת התרגשתי, והמקסים, שמיים זרועי כוכבים, אני זוכר את זה עד היום. התפיסה הסביבתית המוקדמת הזאת היה בה, כמו שאמרתי, משהו מאוד דיכוטומי, פיתוח מול שימור, היה בה משהו מאוד נוסטלגי, איזושהי הסתכלות, התרפקות על העבר הירוק הזה שהיה לנו כאילו לפני שהגיע הפיתוח, והיה בה משהו מאוד רומנטי. משהו מאוד רומנטי. מבחינת הפוליטיקה שלה, התנועה הסביבתית במהדורתה הראשונית הייתה חלק מאוד אינטגרלי מהפרויקט הציוני. היא בעצם הייתה חלק מהמהלך של החיבור מחדש של עם לארצו. כן? זו הייתה בעצם, אפילו במובנים מסוימים, הייתי אומר, זה היה משהו בגרעין של התפיסה הציונית. לא משהו פריפריאלי לגרעין של התנועה הציונית. כשאני נבחרתי ליושב ראש ארגון הגג של ארגוני הסביבה ב-2002, שזה ארגון שכולל את כל הארגונים הסביבתיים בישראל, לא את כולם, 110 ארגונים סביבתיים פעילים בישראל, אני זוכר שאחד החברים היה מאוד מזועזע שמישהו שמגיע מעמדות כל כך ביקורתיות לציונות יכול להיבחר ליושב ראש ארגון הגג של ארגוני הסביבה, שזה בעצם אולי במובן מסוים נתפס אצלו כאיזושהי ספינת דגל של חשיבה ציונית. אבל התנועה הסביבתית עברה התפתחות, היא כבר מזמן לא נמצאת בעמדות הרומנטיות של החברה להגנת הטבע המוקדמת. בשנות ה... 80 מגיע לישראל גל שני של סביבתיות.
הגל השני של הסביבתיות עושה מהפכה מאוד דרמטית במיקומה של הבעיה הסביבתית. אם בגל הראשון הבעיה הסביבתית ממוקמת בטבע, בגל השני של הסביבתיות הבעיה ממוקמת באדם. הטענה המרכזית של הגל השני של הסביבתיות היא שחומרים מזוהמים, מזהמים, נפלטים לסביבה שלנו, לאוויר שלנו, למים שלנו, לאדמה שלנו, מגיעים לגוף שלנו, פוגעים בנו, בבריאות שלנו ובחיים שלנו. בעולם, אגב, הגל השני הזה של הסביבתיות שאלינו הגיע בשנות ה-80, התחיל עוד קודם לכן, נקודת הציון המקובלת היא פרסום הספר המאוד מאוד חשוב של רייצ'ל קרסון, Silent Spring, אביב דומם, תורגם לעברית, מאוד מומלץ לקריאה. שם בעצם רייצ'ל קרסון בעצם מעמידה את הטענה הזו במלוא עוצמתה של המשבר הסביבתי פוגע בנו בני האדם. והסביבתיות החדשה הזו שמגיעה לארץ בשנות ה-80, מתוך הטענה התיאורטית הבסיסית שלה, שהבעיות, מיקומה של הבעיה הוא לא הטבע, מיקומה של הבעיה הוא האדם, נגזרת גם מערכת אחרת לגמרי של פעילות, כן? לא אומרים לך, קח מקל וקח תרמיל ורד איתנו למדבר, אומרים לנו, תיכנס למעבדה, תבדוק איזה חומרים נפלטים, לאוויר, לאדמה, למים. אם הסביבתיות של הגל הראשון היא רומנטית, הסביבתיות של הגל השני היא מקצוענית. אם ארגון כמו החברה להגנת הטבע המוקדמת, זה ביטוי של הגל הראשון, ארגון כמו אדם טבע ודין המוקדם, או המשרד להגנת הסביבה במהדורתו ההיסטורית, הם ביטויים של הגל המקצועני, הגל השני המקצועני. הסביבתיות בישראל התקדמה מהמקום הזה. אפשר להגיד שבחל מבערך סביב שנת 1999-2000, המקום המרכזי בסביבתיות הישראלית נמצא כבר במקום שהוא מעבר לשני הגלים האלה. אני רק לפני שאני מתאר את הגל השלישי של הסביבתיות, שזה המקום שבו אנחנו נמצאים עכשיו, אני חייב לעשות גילוי נאות ולומר לכם למה אני בחרתי להשתמש במטאפורה הזאת של גלים, כי כמובן לכל מטאפורה יש תוכן, ואני בחרתי להשתמש במטאפורה הזו של גלים, כי מאחוריה מסתתרות שתי טענות שאני עומד מאחוריהן, ואני אומר לכם אותן באופן מאוד גלוי. מאחורי המטאפורה הזו של הגלים מסתתרת טענה של אחד, זמניות. אנחנו לא מדברים על שלושה דברים שהם אחד ליד השני, אלא על שלושה דברים שהם אחד אחרי השני. כל גל בא בעקבות הגל הקודם, לא? והטענה השנייה היא טענה של הצטברות. איך אומר השיר? כל גל נושא מזכרת מהגל הקודם לו. אז כמי שמשתייך באופן מאוד מובהק לגל השלישי של הסביבתיות, אני חושב שחבריי ואני לקחנו איתנו מהגלים הקודמים של הסביבתיות תובנות, כמו היכולת להתרגש מהטבע שהבאנו מהגל הרומנטי. מי שמאבד את היכולת הזאת מאוד צר לי עליו, אבל מי שלא יודע להתרגש מהשמיים זרועי הכוכבים במכתש רמון, איבד משהו מהיכולות שלו כאדם. ולקחנו הרבה דברים מהגל השני של הסביבתיות, כן, ההבנה שכלים מקצועיים, משפטיים וכדומה חשובים, הניתוח המדעי המקצועי חשוב מאוד. אבל הגל השלישי של הסביבתיות הולך אל מעבר לשני הגלים הקודמים לו, בהבנה שהבעיות הסביבתיות הן בעיות חברתיות. אם הגל הראשון של הסביבתיות הוא הגל הרומנטי, הגל השני של הסביבתיות הוא הגל המקצועני, הגל השלישי של הסביבתיות הוא הגל החברתי, הסביבתיות החברתית. עכשיו, אני יודע שאין מילה בישראל שעברה אביוז כל כך מזעזע כמו המילה חברתי. לכן כשאני אומר סביבתיות חברתית, אני מיד חייב להתנצל ולהסביר לכם למה אני מתכוון, כדי שלא תחשבו שגם אני משתמש סתם במילה חברתי, כמו שכולם משתמשים סתם במילה חברתי. אז באיזה מובן הסביבתיות היום היא סביבתיות חברתית? המובן הראשון הוא בזה שהסביבתיות, החשיבה הסביבתית לא תופסת את הבעיות כבעיות טכניות, ולכן גם הפתרונות הם לא פתרונות טכניים ולא פתרונות טכנולוגיים. לטכנולוגיה אגב יש מקום ויש גם חשיבות,
אבל השאלה באיזה טכנולוגיה אנחנו בוחרים להשתמש ובאיזה טכנולוגיה אנחנו לא בוחרים להשתמש היא תמיד שאלה חברתית ופוליטית. אז מזה אנחנו מתחילים את המסע שלנו להבין מהי סביבתיות חברתית. אבל כדי להתקדם במסע הזה אנחנו צריכים להגיע לשאלה שממנה התחילה החשיבה הסביבתית החברתית. והחשיבה הסביבתית החברתית התחילה משאלת הנפגעים. מי נפגע מהבעיות הסביבתיות? מי נפגע מהבעיות הסביבתיות? החלשים. כולם. זאת תשובה נכונה, אבל לא מלאה. כי אם אפשר לעשות פרפרזה הפוכה על האמירה המפורסמת של ג'ורג' אורוול בחוות החיות, תמיד יש כאלה שנפגעים יותר. תמיד יש כאלה שנפגעים יותר. אני עמדתי עכשיו בראש ועדת משנה של ועדת הפנים והגנת הסביבה על מפרץ חיפה. ואנחנו מצאנו לפני 4 חודשים נתונים, פרסמנו נתונים, זה לא נתונים שלנו, זה נתונים של משרד הבריאות, אבל הם איכשהו לא התפרסמו, שבמפרץ חיפה אנשים מתים הרבה יותר מסרטן. הרבה יותר. וזה לא בגלל שכשאנשים חולים בסרטן בישראל, הם אומרים, אוקיי, חליתי בסרטן, אני אעבור לגור בחיפה. כיוון הסיבתיות הוא הפוך. קודם אנשים גרים בחיפה, ואז הם חולים בסרטן. וזה קורה מכיוון שהמפעלים במפרץ חיפה מזהמים בקנה מידה פנטסטי. אז בזיהום אוויר כולם נפגעים ויש כאלה שנפגעים יותר. בזיהום מים, אם יש לנו זיהום, אם וככל שיש לנו זיהום מים בישראל, אני אומר אם וככל, כי בדרך כלל כשאני מדבר על זיהום מים, אנשים אומרים, רגע, צריך להרתיח את המים? אז התשובה היא, לא צריך להרתיח את המים, אין לנו זיהומים חיידקיים של מים בישראל, בדרך כלל. אם יש לנו זיהומי מים בישראל, הם זיהומים של מתכות כבדות, חומרי המסע כימיים. אז מי שיש לו כסף להתקין בבית מערכת סינון משוכללת, לא באמת סופג את כל המתכות הכבדות שאולי אחרים לפעמים סופגים. גם כשמדברים על שטחים פתוחים, חופי ים, כולם נפגעים. ישראל צפונית לבאר שבע צפופה פי שניים מהולנד, שהיא המדינה הכי צפופה באירופה. אז יש לנו פה מעט שטחים פתוחים ומעט חופי ים. אתם יודעים מה אורך רצועת החוף שיש לכל אחד מאיתנו? החוף המוכרז לרחצה? כמה מטרים יש לכל אחד? 5 סנטימטרים. 5 סנטימטרים זה מאוד נדיב, זה 2 סנטימטרים. 2 סנטימטרים, מה שמאפשר לנו, אם נלך כולנו פעם לים ביחד, להתרווח על אצבע אחת של רגל אחת. מעט מאוד חופי ים, ומעט מאוד שטחים ירוקים. על שטחים ירוקים אפילו אני לא אתן לכם מספר, כי כולכם יודעים את זה. שכשיש שבת או חג והמוני בית ישראל יוצאים החוצה, אז כולם נורא צפופים בכל מקום, וזה לא באמת בגלל שנכונה הטענה האנטישמית שהיהודים אוהבים להצטופף. היהודים לא אוהבים להצטופף, היהודים שאני מכיר, כולם חולמים כשנוסעים לטבע שרק הם והחברים שלהם יהיו שם מתחת לעץ, עם פלג מפחפך ואף אחד אחר לא יהיה, ואז הם מגיעים ורואים שכל המקומות תפוסים, והם עושים את הפיקניק שלהם במשולש הדשא מול הבורסה. כי נורא צפוף פה. אז פה אני אספר לכם סיפור, ואני מתנצל מראש בפני אלה ששמעו את הסיפור הזה, כי אני מספר אותו כל פעם. שנת 2003, לדעתי זה היה, אני הייתי יושב ראש ארגון הגג של ארגוני הסביבה, אנחנו ארגנו את הכנס השנתי שלנו, זה נקרא היה אז כוח סביבתי, בבית דני בשכונת התקווה. הרבה אורחים באו, פוליטיקאים שבאו להתחנף לתנועה הסביבתית ולהראות שאכפת להם מסביבה. אחד האורחים שלנו היה שר הפנים דאז, אברהם פורז. ונסענו נאומים, תקפנו את הממשלה על האנטי סביבתיות שלה, בין היתר על זה שאין שטחים ירוקים ואין חופי ים ואין זה. ושר הפנים עלה לענות לנו והוא אמר כך, תראו, יש מעט חופי ים מוכרזים בישראל. נכון, אבל הגיע הזמן, חברים סביבתיים יקרים, שאתם תרדו מהעצים ותצאו מהמערות ותסתכלו על העולם של המאה ה-21. יש פתרונות. לא חייבים. אני ומשפחתי, הוא אמר לנו, נסענו בשנה שעברה לריביירה הצרפתית, חוף ים מצוין, נפלא. הוא אמר על הפארקים, הוא אמר, תראו, יש מעט פארקים בישראל, זה נכון, יש מעט מאוד פארקים בישראל, אבל
גם זו לא בעיה כזאת גדולה. הנה, אני ומשפחתי, שוב, חלק איתנו את ניסיונו, אנחנו נסענו לפארק רוגר בדרום אפריקה. זה פארק, פילים, ג'ירפות, מה שאתם רוצים. בקצה האולם שם, בבית דני בשכונת התקווה, קם בחור צעיר ומאוד ככה בייסוס, שאל את השר, אבל אדוני, מה יעשו אלה שאין להם כסף לנסוע לפארק רוגר בדרום אפריקה? והשר ענה לו, בכנות ובמלוא הרצינות, בשביל זה יש טלוויזיה. עכשיו, התגובה שם באולם הייתה בערך התגובה שלכם, איזה מין צחוק של קצת מבוכה. הייתה שם כתבת של גלי צהל שהקליטה את השר, והוא שודר באותו יום בשידור מחזורי, בשביל זה יש טלוויזיה. אבל אחרי שאנחנו צוחקים לרגע, אם תחשבו על זה, מה שהשר אמר לנו, הוא אמר את האמת. הוא אמר את האמת. יש בישראל אנשים שבחצר האחורית של הווילה שלהם יש בריכת שחייה, הם לא באמת צריכים להצטופף איתנו בחופי הים שלנו. יש אנשים בישראל שכשמגיעה חופשה משמעותית, הם מכנסים את המשפחה כדי להחליט האם בחופש הזה נעשה סקי באלפים, או נבלה תחת השמש הקופחת של מאוריציוס. האנשים האלה לא באמת צריכים את פארק איילון, שעכשיו קוראים לו פארק אריאל שרון, שאנחנו נאבקנו עליו כל כך קשה. יש דמות חברתית לנפגעים. יש דמות חברתית לנפגעים. והחלק המשלים של שאלת הנפגעים, שהוא לא פחות חשוב, הוא החלק של הפוגעים. בעיות סביבתיות אופייניות לא נגרמות בגלל טעויות. בעיות סביבתיות אופייניות נגרמות בגלל אינטרסים. יש מי שמרוויח. יש מי שמסיד ויש מי שמרוויח. ולכן הסביבתיות החברתית הולכת ומתרחקת מהמקום של הקונצנזוס שבו היא נולדה ונכנסת לתוך עולמות הקונפליקט. הקמפיין הסביבתי של ימי ילדותי היה הקמפיין שחלקכם בוודאי זוכרים אותו, צל הנופח אל תקטוף. קמפיין מקסים, אבל קמפיין של קונצנזוס מוחלט, כי אין מישהו שיש לו אינטרס לקטוף פרחי בר חוץ מסתם אנשים רעים. לעומת זאת, לכו לריב עם בעלי המפעלים של מפרץ חיפה. אני מבטיח לכם, זאת תהיה מריבה עקובת בוץ. עקובת בוץ. אני חייב לחלוק איתכם, ובזה אני אנסה לסיים, את הניסיון שלי כחבר כנסת. אני מאז שנבחרתי לכנסת, העברתי בערך 80 חוקים, שכל אחד מהם מאוד מאוד חשוב לי, ואני גאה בכולם. החוקים האלה הם בחלקם חוקים חברתיים, ובחלקם הם חוקים סביבתיים. באופן ממוצע אני יכול להגיד לכם שכחוויית מחוקק, חוויית המחוקק שלי בעברת חוקים סביבתיים היא הרבה יותר קשה מאשר בעברת חוקים חברתיים. נניח, ניתן דוגמה לחוק שהיה קשה להעביר אותו, חוק חברתי, כמו הארכת חופשת הלידה בשבועיים. זה היה קשה להעביר אותו, כי האוצר התנגד. אבל האוצר מתנגד לכל דבר טוב. אבל נניח חוק כמו חוק המזהם משלם, זה חוק שבפועל לוקח הרבה מאוד כסף ממפעלים. ולכן המלחמה על החוק הזה הייתה הרבה יותר מלוכלכת, הרבה יותר מלוכלכת, מאשר חוק אוויר נקי, מאשר ברוב החוקים החברתיים שאני זוכר. זאת אומרת, מאוד חשוב להבין את הנקודה הזו, כי כשאתם תצאו מהחדר הזה ותגידו למישהו סביבה, אז יגידו לכם בטח, בסביבה, בענייני סביבה, כולנו מסכימים. מי שאומר את זה לא מבין על מה הוא מדבר. אין נושא יותר קונפליקטואלי. אין נושא יותר קונפליקטואלי מאשר הנושאים הסביבתיים. זה מאבק של ערכים, זה מאבק של סדרי עדיפויות, זה מאבק מול אינטרסים. ואכן, התנועה הסביבתית היום, שהיא תנועה חברתית, נאבקת, אם ניקח את המאבקים הגדולים, נגד מפעלי מפרץ חיפה, שזה מאבק סופר חברתי, לא רק סביבתי. זה בצד של הזיהומים, אבל חשיבה סביבתית מתקדמת לא נעצרת בשאלה של הזיהומים, היא עוברת לשאלה של המשאבים. גם המשאבים זו שאלה סביבתית. וכשאנחנו נאבקים על המשאבים היום, אנחנו מדברים למשל על משאבי הטבע, מאבק סופר סביבתי וסופר חברתי, כי משאבי הטבע של מדינת ישראל שייכים למעט בעלי הון,
שממשיכים לבזוז אותם מאיתנו. ממשיכים לבזוז אותם מאיתנו. ים המלח, אחד משבעת פלאי העולם, נכון? אני מקווה שאתם לא מתייחסים ברצינות להצבעה המזויפת הזאת שהייתה ב-SMS'ים שהדיחה אותנו איכשהו מהשביעה הזאת. ים המלח הוא אחד משבעת פלאי העולם, לטעמי. או לפחות היה, כי אנחנו לאט לאט הורסים אותו. תיקון, זה לא אנחנו הורסים אותו. זה האחים עופר הורסים אותו. הם מייבשים את החלק הדרומי של ים המלח. והמפלס בחלק הצפוני הולך ויורד. כדי להפיק משם מלחים. כמה תמלוגים אנחנו מקבלים על הדבר הזה? אתם יודעים? היום זה בממוצע 10%, שזה פחות ממה שחברות הגז משלמות, היו צריכות לשלם כתמלוגים לפני ועדת שישינסקי. לפני ועדת שישינסקי היו צריכים לשלם 12.5% תמלוגים. בים המלח משלמים היום 10%, ואם חברות הגז לפחות יכלו לטעון מולנו שהם לקחו סיכון כי חיפשו גז, את ים המלח לא היו צריכים לחפש. הוא היה שם כל הזמן. לא לקחו שום סיכון. משתמשים שם בהפקה בשיטה הכי זולה שבעולם. עכשיו הקימו את ועדת שישינסקי 2, והתוצאה היא שמ-10%, שזה ריאלית בעצם 8% תמלוגים, מורידים אותם ל-5%. מורידים אותם ל-5%. הטילו עליהם מס של רווחי יסף, אבל זה לא כך בטוח איך מחשבים ומה מחשבים והרבה תכנוני מס, תמלוגים ירדו. ועל הפוספטים שנמצאים דרומית מערבית לים המלח, אנחנו מקבלים, חברות וחברים, פחות מ-2%. ועל המים המינרליים שאתם שותים בבקבוקים, החברות של המים המינרליים משלמות למדינה פחות ממה שאתם משלמים על המים בברז שלכם. הם קונים את המים האלה במחיר של מים לתעשייה. אז יש ביזה פה של משאבי הטבע, וזו שאלה סביבתית וחברתית כאחד.